הולכים להכין עכשיו מנה של ריזוטו, בעצם מנת אורז איטלקית, אנחנו משתמשים בגריש של אורז שנקרא ארבוריו, שהייחוד שלו בעצם זה שהקליפה שלו היא מאוד עבה, ותכף אתם תבינו למה זה עוזר לנו. הריזוטו שאנחנו נכין היום עשוי מפטריות, יש לנו פה פטריות פורטובלו, אנחנו נתחיל לקצוץ אותם גם, פטריות שמפיניון, שאת זה רובנו מכירים מהבית, משתמשים בהם לכל מיני דברים. פטריה שפחות מוכרת, זאת הפטריה שיש לי פה, שזו פטריית פורצ'יני, פטריה שמגיעה מאיטליה, כמו התבשיל הזה כולו, פטריה שמגיעה אלינו מיובשת, אפשר להשיג אותה טריה, ואז היא נורא יקרה. הגרסה המיובשת היא הרבה יותר זולה, ואפשר למוציא המון המון טעם. וכדי להחזיר אותה לחיים, אנחנו נשפוך על הפטריות היבשות מעט ציר ירקות חם, ואז הם יחזרו לחיים. עוד פטריה שיש לנו בריזוטו שלנו היום, זאת פטריה שנקראת טירפש. הרבה פחות מוכרת אפילו מהפורצ'יני, מהמשפחה של פטריות הקמעין. היא נפוצה מאוד במטבח המרוקאי, ומוצאים אותה בחול, בניגוד לפטריות קמעין שהן נמצאות ביערות, מתחת לשורשים של עצי אלון. בגלל שהיא גדלה בחול, נדבק אליה המון לכלוך, המון חול, צריך לנקות אותה. אז זה הופך את המחיר שלה ליקר, כי מכל פטריה בערך בגודל כזה, נשאר רק הלב בפנים, צריך לנקות ממש טוב את החול. אנחנו נוסיף אותה בשלב יותר מאוחר. אז אנחנו מתחילים את הבישול של האורז שלנו עם בצל שקצצנו. אנחנו נתגן אותו בתערובת של מעט שמן זית וחמה. בשלב הזה הכל קורה די מהר, עד שאנחנו נעצור כדי לבשל את האורז. עכשיו, כשאנחנו מכינים ריזוטו, ברוב המקרים התהליך ההתחלתי יהיה מאוד מאוד דומה. אנחנו נתחיל לרוב עם בצל ושום, נבשל את הריזוטו בציר ירקות, עם יין לבן, אבל צריך לזכור שבעצם ריזוטו שלנו כמו פרוסת לחם. מה שאנחנו נחליט למרוח עליה זה יהיה הטעם הסופי שלנו. אם אנחנו הולכים להכין ריזוטו של דגים, אז אנחנו נבשל אותו בציר דגים, ואם אנחנו נכין ריזוטו כתוספת לתבשיל בקר, אז אפשר לבשל אותו עם ציר בקר. מה שהכנסנו בשלב הזה ההתחלתי זה הטעם שיהיה לנו בסוף. בשלב הזה אנחנו מוסיפים את האורז. הסיבה שאני מוסיף את האורז לפני הפטריות, אני רוצה לתת לו סגירה מבחוץ של הגרגיר על ידי החום. הוא מקבל מין ציפוי של השמן והחמה בריזוטו. בגלל שאני מבשל אותו לאט לאט, אני מוסיף כל פעם טעם ועוד טעם ועוד טעם. אני רוצה שהקליפה תישאר סגורה ולאט לאט תיפתח. בסוף, בשלב האחרון שהיא נפתחת, כל העמילן יוצא מהגרגיר, וזה מה שמחבר לי את התבשיל לעיסה הטעימה והרכה שנקראת ריזוטו. זה השלב להכניס עוד קצת טעם, ואת זה אנחנו עושים בצורת יין לבן. מעט יין לבן, נותנים לו לבעבע לתוך האורז. השלב הזה עכשיו, שבו הוא מבעבע, זה השלב שהגרגירים סופגים את הטעם שלו. בשלב הזה שהאורז שתה פנימה את כל היין, אנחנו מוסיפים את הפטריות. נתחיל עם הפטריות הגסות, שזה השמפיניון והפורטובלו. לא צריך להיבהל מזה שהן גדולות, כי הן תכף יאבדו את כל הנוזלים שלהן והתרקחו. מה שאני עוד מוסיף עכשיו זה מפטריות הפורצ'יני. ואני משתמש בציר שנשאר וספג את כל הטעמים של הפטריות כדי להשאיר את הריזוטו. צריך לזכור כלל מאוד בסיסי כשמבשלים ריזוטו. אף פעם הנוזל לא יכול לחסות את הגרגירים. כל הזמן אנחנו נמצאים שלב אחד קטן לפני כיסוי ומערבבים. כל הזמן מערבבים, לא עוזים את הריזוטו לבד, כי אז ייווצרו לנו קטעים שבהם האורז נדבק לתחתית הסיר, ושם הוא לא מתבשל בצורה אחידה כמו שאר הגרגירים. אז כל פעם שאנחנו מגיעים למצב כזה ואנחנו רואים שירדה לנו כמות הנוזלים והאורז שתה פנימה את כל הנוזל, אנחנו מוסיפים עוד מעט נוזל. אף פעם לא מציפים, לאט לאט עם סבלנות. ריזוטו זה תבשיל של הרבה מאוד סבלנות והשגחה, אבל בסוף הוא שווה את זה. בשלב הזה אני מוסיף את הטירפש. בגלל שהפטריות האלה מגיעות אלינו בשימורים, והן כבר מבושלות מראש ונמצאות בתוך נוזל, אז אין צורך לבשל אותן יותר מדי. ועוד הפעם, בוחש, משגיח. ריזוטו בעצם זאת מנה איטלקית, מכינים אותה בצפון, מכינים אותה בדרום, אבל יש כלל אחד שתמיד חוזר על עצמו. הריזוטו באיטליה כמעט תמיד יהיה נגיס, זאת אומרת,
מה שנקרא אל דנטה, נגיסה שמרגישים אותה. אנחנו לא חייבים לבשל ככה ריזוטו, אבל אני באופן אישי אוהב לאכול אותו כשהוא לא רך עד הסוף כמו אורז שאנחנו מכירים ורגילים לבשל, אבל אין מניעה, אין פה חובה. אפשר לבשל את הגרגיר גם עד הסוף עד שהוא מבושל לגמרי. תנסו ותחליטו מה אתם אוהבים יותר. בואו נטעם ונראה מה מצב הגרגיר. יש לנו עוד קצת עבודה. נוסיף עוד טיפה ציר. ונוסיף את הטיבול הכמעט אחרון שלנו לריזוטו. טימין, משתמשים בטימין טרי. בשלב הזה אנחנו מוסיפים שמנת מתוקה. לשלב הזה אפשר לדלג. שמנת המתוקה נותנת לנו עוד טיפה נוזל שבו מתבשל הריזוטו, אבל כמו שאפשר לראות, מחברת לנו את הריזוטו. כל העמילן מתערבב עם השמנת, ואנחנו מתחילים להגיע למרקם שאנחנו מכוונים אליו, שהוא הרבה יותר אחיד, ולא אחד-אחד כמו האורז הרגיל שאנחנו מכינים. גבינת פרמזן, שחצי מהכמות אני מוסיף עכשיו, ואת החצי השני אני שומר כדי להוסיף מעל המנה בהגשה. ועכשיו כל מה שנשאר לי לעשות זה לערבב פנימה את הפרמזן. פלפל שחור. מלח אני מוסיף ממש בעדינות, כי הגבינה עצמה מאוד מלוחה. בישול אחרון, תן לשמנת להצטמצם. גרגירים מתבשלים עוד מעט. מעבירים את הריזוטו לצלחת. עוד פרמזן מלמעלה. טאצ' האחרון, שהוא אופציונלי לחלוטין, אני מוסיף טפטוף ממש עדין של שמן פטריות קמעין. אפשר לוותר, זה מאוד תלוי אם אתם אוהבים. אם אתם אוהבים, הפטריות קמעין מחברות פה את כל הטעמים יחד. זהו, יש לנו ריזוטו פטריות עם המון פרמזן, קצת שמן קמעין, תיאבון.